טוב חבר'ה, מה אני אגיד לכם, אני שמח שבאתם. אז נצא לדרך לסיפור ההיסטורי של המקום, וככה, מה תהיה התוכנית? אני אתן הסבר כללי על ההיסטוריה של המקום, על הטמפלרים שהקימו את המושבה הגרמנית הזו, סרונה. ונהיה פה, נבקר פה במוזיאון שיש לו 3 קומות. פה הקומה הזאת מספרת את הסיפור של הטמפלרים. אחר כך נעלה למעלה, לקומה השנייה יש לנו מוצגים, תמונות מהתקופה שהייתה פה ממשלת ישראל וצה"ל. ונרד למטה למרתף, ששם מספרים את הסיפור של השימור. ואז נעשה פה סיבוב, נעבור דרך כמה אתרים, דרך בית הקהילה, נראה לכם איפה זה בית הקהילה של הטמפלרים, בית הבד, יש שם מצגת, היקבים, המבנים של היקבים, והמנהרה כמובן. טוב, אז אני אתחיל עם איזשהו סיפור קטן מהספר של מאיר שלו, שנקרא פונטנלה, על איזשהו קטע קטן. הוא היה בנהלל, ושם באזור גם כן היו, הטמפלרים היו שתי קולוניות של הטמפלרים, שזה בית לחם הגלילית ואלוני אבא. והוא בספר שלו מזכיר את משפחת ריינהרד, שהיא הייתה אחת המשפחות הטמפלריות שבאה לכאן כדי לזרז את המשיח. ואת זה הסביר לו הדוד אהרון למאיר שלו, שהכיר רבים מהם באופן אישי. הם ביקשו לבנות את ארץ הקודש ולהחיותה במקומנו, כי ראו שאנחנו לא עושים כלום בעניין הגאולה. ואז החתן חייך חיוך נדיר, אמר שהגרמנים לא הביאו לנו דבר חשוב אחד. אנחנו היהודים מתענגים על הציפייה לגאולה כל כך, עד ששוב איננו מבקשים להחישה. ועוד דבר הם לא הביאו בחשבון, שהמשיח הוא לא גרמני כמוהם, הוא יהודי, ואצלנו זמן זה לא זמן, ושעה זאת לא שעה, וכך קרה שהגרמנים קבעו איתו פגישה, באו לארץ, חיכו וחיכו, והוא, השופר לא צלצל, החמור לא התעורר, לא בא. אז מכאן בעצם אנחנו מבינים מי היו אותם טמפלרים. זו תנועה שקמה בדרום מערב גרמניה, במחצית הראשונה של המאה ה-19. הקים אותה כריסטוף הופמן, שהיה נוצרי פרוטסטנטי, שהיה איש דת, תיאולוג, והוא האמין שלהחזיר את ישו לעולמנו ולהביא את הגאולה יקרה רק אם אותם נוצרים יבואו לפה לארץ הקודש, לא לבקר, אלא לחיות ולעבוד, זה יביא את הגאולה ויזרז את המשיח ויהיה טוב בעולם. אליו הצטרף איש מעשה שקראו לו דוד ארדה, שעזר לו להוציא את הרעיון הזה לפועל, ואנשים נתפסו לאמונה הזו. בגרמניה, בדרום מערב גרמניה, זה היה אחרי מלחמת קרים, המצב הכלכלי היה קשה, וכשמצב כלכלי קשה אתה מחפש משהו להיאחז בו, ודת זה עוגן יציב ובטוח, והתנועה הזאת מתחילה להתפתח ומתחילה לשלוח קבוצות לארץ ישראל. אז הקבוצה הראשונה מגיעה לארץ ישראל ב-1868, כשפה היה שלטון אוטומני. הם מביאים ציוד באוניות, אז האונייה, אין פה נמלים כמו היום, אז האונייה מגיעה מחוץ לים, ויש ספינות קטנות, סירות קטנות מביאות את הציוד למעגן בעיירה קטנטונת שקראו לה חיפה, והם עולים לכרמל ומתיישבים שם ומקימים את הקולוניה הראשונה, המושבה הגרמנית בחיפה, שבטח כולכם מכירים אותה, שהיום היא משגשגת ומאוד יפה, אתר תיירות יפה בחיפה. והטורקים, העות'מאנים פה לא מבינים מה הם באים לפה, מה הם עוזבים את אירופה המדושנת ובאים לפה לשממה הזו. בכל אופן הגרמנים מתעקשים, צריכים לשכנע את השלטונות, הם בונים שם את הבתים הראשונים, אבל גם המנהיגים האלה לא מסתדרים ביניהם. וכריסטוף הופמן ודוד ארדה נפרדים, ואז כריסטוף הופמן לוקח קבוצה של טמפלרים, אחרי שנה יורד איתם, לאן? ליפו. למה יפו? גם ביפו היה איזה מעגן קטן, שם הוא מוצא צריפים של אמריקאים, של הכומר ג'ורג' אדמס, שבא גם כן עם קבוצה של נוצרים לארץ הקדושה. הם עזבו, מפני שהם חלו במלריה, הם שמו את הצריפים באזור של מלריה, והם חלו במלריה, הצריפים ננטשו, הגרמנים מתיישבים שם, המקום היום נקרא המושבה האמריקאית גרמנית. גם שם המקום עבר שימור יפה מאוד.
ויש לנו כבר 2 קולוניות, ועכשיו מה הם צריכים לחיים פה? הם באים פה לא לבקר, והם מביאים איתם מגרמניה שיטות בחקלאות לא מוכרות, ומכונות שלא היו פה מוכרות, מתחילים לטפח את הקהילה שלהם, ואז חלק רוצים להיות חקלאים, וכשמחפשים לעסוק בחקלאות, הם מוצאים פה שרונה, שטח שהיה שייך למנזר יווני, 500 דונם, והם רוכשים אותו. ב-1871 מגיעות לפה 18 משפחות, אחרי שהאדריכל טמפלרי שישב ביפו, שקראו לו תיאודור זנדל, מתכנן להם את המקום, לא סתם כל אחד שם את הבית איפה שהוא רוצה, 2 רחובות, רחוב אחד קראו לו כריסטוף הופמן על שם המנהיג, רחוב שני דרך הים, שזה היום רחוב קפלה, והם קוראים למקום שרונה. למה שרונה? כי הם חושבים שמגיעים לדרום השרון המקראי. ובגרמנית הם כותבים את זה שרון, הם אומרים את המילה שרון, ולכן הם הגענו לשרונה. 18 משפחות מתיישבות פה, אין שימוש בבטון, אז הם בונים את הבתים הראשונים מאבן קלוקר, בתים על קומה אחת, עם משק חקלאי לכל בית, וככה הם מספקים את צרכיהם. כשהם מקיימים מערכת יחסים טובה עם היישוב היהודי, תל אביב קמה רק ב-1909, אבל היהודים שמסתובבים פה בארץ ישראל, הם מבינים שאלה הלקוחות שלהם לתוצרת חלב, למה שהם משווקים ומייצרים, מערכת היחסים ביניהם לבין היהודים טובה. ב-1873 מגיעה עוד קבוצה לארץ ישראל, עולה לירושלים, מקימים את המושבה הגרמנית בירושלים, ובעצם זה הגל הראשון של הטמפלרים של ההתיישבות של הטמפלרים בארץ ישראל. 1898 מבקר בארץ ישראל הקיסר וילהלם השני. הוא בא לחזק את מעמדה של גרמניה באימפריה האוטומנית, משתפים פעולה, הוא מגיע דרך חיפה, הוא רואה את המושבות של הטמפלרים, והרצל, אתם יודעים, קיבל אותו במקווה ישראל, בא לשכנע אותו בחשיבות הרעיון הציוני, שהיהודים צריכים מדינה, והוא, יחד עם אשתו ויקטוריה, מחליטים לתמוך בטמפלרים. וכשהם תומכים בטמפלרים, הטמפלרים צריכים לגייס עוד אנשים, עוד כספים, ויש גל נוסף של עלייה לארץ ישראל, של טמפלרים, בראשית המאה ה-20, ב-1905, 1907, 1903, 5 ו-7, הם מקימים את וילהלמה, את מושב בני עטרות, את ולדהיים, שזה היום מושב על המהבה, ואת בית לחם הגלילית, ובסך הכל יש לטמפלרים פה 7 קולוניות ועוד כמה חוות חקלאיות ליד טירת הכרמל, ליד נהלל, בבית שאן. כל מה שאני אומר, 7 קולוניות והאימפריה הגרמנית הזו, זה בסך הכל משהו בשיא, כ-2,000 תושבים. משפחות מרובות ילדים, אבל בסך הכל 2,000 תושבים שמחזיקים את 7 הקולוניות. מתחילים פה לחיות, הם משתפים פעולה גם עם היהודים, גם עם הערבים. הערבים עובדים אצלם במשק בית, היהודים הם קונים מהם. 1909, כמו שאמרתי, העיר תל אביב קמה. ב-1914 פורצת מלחמת העולם הראשונה. פורצת מלחמת העולם הראשונה, האנגלים כובשים את ארץ ישראל ב-1917. כשהם מגיעים לפה, הם מוצאים פה את הגרמנים, והגרמנים עכשיו בשביל האנגלים זה משתפי פעולה עם הטורקים. מה עושים האנגלים? מחליטים לגרש אותם. אני עכשיו מתמקד רק בשרונה, אבל זה נכון לכל הקולוניות. מחליטים לגרש את הטמפלרים מפה למצרים, ליד קהיר מקימים מחנה מעצר, הבתים פה ננטשים, האבן קורקר הזו לא מחזיקה מעמד בפגעי מזג האוויר, מתחילה להיהרס, וככה היה בכל תקופת המלחמה, יושבים הטמפלרים במצרים. מסתיימת המלחמה, אז היהודים באים לממשלת אנגליה, וגם ממשלת גרמניה באים לממשלת אנגליה. הם רוצים לחזור לפה, הם היו שכנים טובים, תנו להם לחזור, האנגלים מסכימים, הטמפלרים חוזרים, חרוצים מאוד. משקמים את הבתים, דברי שימוש בבטון, מוסיפים לבתים קומה שנייה, כל הבתים פה זה בתים של 2 קומות. המושבה החקלאית הזו הופכת להיות מועצה מקומית שרונה. זאת אומרת, יש פה את עיריית תל אביב, גבול זה אבן גבירול, בצד המערבי, פה זה, בצד המזרחי זה מוסררה, נחל איילון, היום נתיבי איילון, בצפון זה שאול המלך, פה בדרום זה רחוב חשמונאים. זאת המועצה המקומית שרונה.
אני, כשגדלתי פה, למדתי פה בתיכון, וגדלתי פה ממש פה, כן, ממש פה. עירוני א'? מה? כן, אני למדתי בעירוני א', וגדלתי פה, והסתובבתי פה, וזה, לא ידעתי שום דבר על טמפלרים, לא הבנתי כלום. זה היה מועצה מקומית שרונה, אימפריה אירופאית, פה ליד תל אביב. מי שרצה לשבת פה בבר של קיבלר, או בקפה של גינטנר, או לשמוע קונצרטים, או לשחק בכדורת, היה בא לפה. מדברים פה גרמנית, הם ידעו עברית וזה, הם גם מדברים עם היהודים, עם הערבים, אבל הם מדברים פה גרמנית, אירופה קטנה לכל דבר. זה פתח כך במשך כמה שנים, עד מתי? עד 1933. כשבגרמניה עלתה התנועה הנאצית לשלטון, אז כמובן שיש להם קרובי משפחה, זה נודע להם, והתנועה הזאת פה, חלק מהתושבים, לא כולם, עשו תפנית של 180 מעלות. מה שהתחיל באידיאולוגיה דתית, הפך לאידיאולוגיה לאומנית פוליטית. אם אנחנו מסתכלים למשל על התמונה הזו, אנחנו רואים פה כינוס של תומכי התנועה הנאצית, שהתקיים 300 מטר מפה, כשהבניין מאחורנית זה הבית ספר של ילדי המושבה, של ילדי המועצה המקומית, שהיה אחרי קום המדינה לבית חולים ליולדות הקריה, שבשנות ה-90 הרסו אותו ובנו שם את לשכת שר הביטחון ולשכת הרמטכ"ל. אז זה אחת התמונות, יש באינטרנט המון תמונות של הפעילות הנאצית בארץ ישראל, שהתבטאה בעיקר בכינוסים, בתליית כרזות, בהפגנות, לא פגעו פיזית ביהודים כמו באירופה, אבל זה הספיק לכך שהיהודים כמובן מחרימים אותם, וכשפורצת מלחמת העולם השנייה ב-1939, אז הגרמנים האלה כבר לא משתפי פעולה, הם כבר אויבים מבחינת שלטון המנדט. ואז מה שעושים האנגלים, הם מחליטים להכניס אותם בשלב הראשון למחנות מעצר. מגדרים את 4 המושבות החקלאיות, את וילהלמה ואת ולדהיים ואת בית לחם הגלילית ואת שרונה, והופכים אותם למחנות מעצר, כשמחנה מעצר פה נקרא קלפור שרונה. הם יושבים פה במעצר, כל הפעילות שלהם כלפי חוץ נעשית תחת פיקוח של הצבא האנגלי, וכשבאירופה המלחמה מתגברת ונודע שם על הזוועות שהגרמנים עושים במלחמת העולם השנייה, מחליטים האנגלים בתחילת שנות ה-40 לגרש אותם מארץ ישראל. עכשיו הם לא מגרשים אותם בבת אחת ועושים גירוש המוני, לאט לאט קבוצות מתחילים לגרש אותם דרך קפריסין, חלקם גירשו לגרמניה, חלקם גירשו לאוסטרליה. נגמרה מלחמת העולם השנייה, 1945, עדיין היו פה קצת טמפלרים שהאנגלים אפשרו להם לחיות פה, אבל יצחק שדה נתן הוראה להתכתש במנהיג של הקהילה שעדיין היה פה, שקראו לו וגנר. ההתנגשות הייתה ליד התחנה המרכזית החדשה, ואז כשבעצם כבר לא היה מנהיג של קהילה, והם היו פה מעטים מאוד, אז הם הבינו שלא, אין פה גאולה, ואין פה משיח, ואין פה שום דבר. האחרונים שהיו פה בתחילת 1948 עזבו את ארץ ישראל, ואין לנו טמפלרים יותר בארץ ישראל. אפילו לא אחד משם? אין טמפלרים, אין. יש קהילות על בסיס חברתי בגרמניה, בשטוטגרד ובאוסטרליה, כי גם לשם גירשו אותם. ואני פגשתי כמה מהם כשהם באו לפה לסיור שהיה 150 שנה ב-2018, היה סיור 150 שנה להתיישבות שלהם בארץ ישראל. הגיע לפה איזושהי משלחת כי יש חוקרים באוניברסיטה בחיפה, חוקר אחד כבר נפטר, עמוס כרמל, ועוד איזה אחד שאני כרגע לא זוכר את שמו. חקרו את התקופה הזו וחיו איתם והזמינו אותם לפה. והם מאוד מתרגשים ומאוד מעריכים את מדינת ישראל, א', שהיא עשתה שימור, כי מבחינתנו, המקום הזה יש לו עבר מאוד קשה, ולמרות הכל לא הרסנו פה את הכל, ועשינו פה את השימור, וערכו אותם מאוד יפה, והכניסו אותם לצד השני, בשכן שהמחנה הצבאי, שם ישנו בית ראש הממשלה, זאת אומרת, הלשכה של ראש הממשלה, של ראשי ממשלות ישראל, נמצאת בצד השני, אחד של המחנה הצבאי, מקום שהפך להיות מוזיאון בבניין יפהפה, גם כן של משפחה טמפלרית שחיה פה, וערכו אותם, והם ממש, לא היה להם מילים, הם היו
סירי תודה. צריך להגיד עליהם עוד כמה דברים מאוד בולטים. יש המון חומר על התקופה הזו. קודם כל, כשנחתם הסכם השילומים ב-1952, בין מדינת ישראל לממשלת גרמניה, 1,300,000,000 מרק פיצויים. ממשלת גרמניה לא הסכימה לחתום על הסכם השילומים עד שלא יפצו את הטמפלרים על הרכוש. את הקרקע הפקיעו מהם, אבל על הרכוש, ממשלת גרמניה דרשה שיפצו אותם, נתנו להם 56 מיליון מרק, כל הטמפלרים והם ביניהם היו צריכים להסתדר ולחלק את זה בינם לבין עצמם. עוד דבר אחד מאוד ככה בולט בתקופה הזו, זה בזמן מלחמת העולם השנייה היו קבוצה של כ-500 יהודים שנתפסו באירופה, הם היו באירופה במסגרות שונות, הכניסו אותם למחנות ריכוז, ואז במסגרת השיחות בין המעצמות, הגרמנים הסכימו לשחרר אותם תמורת 1,000 טמפלרים. זה לא היה במכה אחת, זאת אומרת באירוע אחד, זה היו בכמה אירועים, שחררו פה 1,000 טמפלרים וגרמנים, היו פה גם לא רק טמפלרים, היו פה גרמנים, שחררו אותם, היו מעין חילופי שבויים. חלק מהקבוצה של היהודים זה יהודים שהיו בהולנד, הגיעו לארץ ישראל, הם חוגגים את יום השנה להולדתם ביום של השחרור ממחנות הריכוז הנאצים, וזה בזכות אותם חילופי שבויים. אין לנו טמפלרים בארץ ישראל, הם אגב ניסו לקבל פה את הקרקע והם הגישו תביעה לבית המשפט העליון ודחו אותם, אמרו שהכל נעשה כדת וכדין ואין יותר טמפלרים קשר לארץ ישראל. עכשיו נמצאת פה אנגליה, ומה שהיא עושה, היא הופכת את המקום הזה בסרונה למשטרה בריטית. המקום הזה נקרא סרונה פוליס מובייל פורסס, ובעצם שלטון המנדט בארץ ישראל היה במרכז, פה באזור תל אביב, היה מהמשטרה הבריטית. מה שצריכים לנהל, הסיורים, והאנשים שצריכים לסדר משהו, וכל מה שקורה פה בתקופת המנדט, נוהל מפה מהמשטרה בסרונה. עד מתי? עד כ"ט בנובמבר 1947. אז בכ"ט בנובמבר 1947, אחרי שבאו"ם הוחלט על תוכנית החלוקה, אנגליה מבינה שהיא עוזבת את ארץ ישראל, ובניגוד למקומות אחרים שהיא לקחה את הרגליים והלכה, פה היא מסרה את השטח בצורה מסודרת לעיריית תל אביב ולכוחות ההגנה. אז עיריית שהיה שמעון רוקח, ראש העיר, קיבל פה את השטח, וכוחות ההגנה נכנסו לפה בדצמבר 1947. הבינו, כבר אז היו פרעות והערבים לא מקבלים את תוכנית החלוקה ולא ידעו, הארץ הייתה בבלגן אדיר, וכוחות ההגנה נכנסים לפה. אחד הדברים שהם עושים, הם נשארים את השם, הם קוראים למקום מחנה יהושע, כי מפקד בכיר בהגנה, יהושע גלוברמן, רק בדיוק בחודש הזה שהם נכנסו בהתקפה של ערבים ליד רטרון. כוחות ההגנה הופכים את המקום הזה לבסיס גיוס וחיול. מתארגנים, צריכים להילחם בפרעות בערבים, מקימים פה את המטה של משטרת ישראל ואת המערך הטכני של חיל האוויר, נדבר על זה, את המטה של גבעתי, את המטה של קרייתי, וכל מי שיכול להתגייס ומגיע ממחנות העקורים באירופה או צעירים ישראלים פה, עוברים דרך המחנה הזה פה של ההגנה. עד מתי? עד 14 למאי 1948, בן גוריון ביום שישי מכריז על הקמת המדינה, פורצת מלחמת העצמאות. כוחות ההגנה יוצאים מפה להגן, לקבוע את גבולות המדינה, ובן גוריון יש לו ממשלה, 13 שרים, עכשיו איפה הוא שם אותם? הם מקימים ועדה, הוועדה, בן גוריון כמובן רצה בנגב, הוועדה בדקה, החליטה למקם את ממשלת ישראל כאן. למה כאן? כי זה היה קודם כל במרכז, יחסית מוגן, וזה גם היה מסודר, האנגלים, הטמפלרים, הכל היה בתים ככה ישרים, אחר כך זה היה מחנה אנגלי, הכל היה מסודר, התמקמת כאן ממשלת ישראל. אז פה בבית הזה היה בית של מהנדס מכונות, קראו לו בלדנופר, משפחת בלדנופר, הוא היה מהנדס מכונות, עבד ביפו במפעלי יציקה של הטמפלרים, הפך להיות הלשכה של בכור שלום שטרית, שר המשטרה והמיעוטים. ונשיא המדינה חיים ויצמן
הייתה לו לשכה פה, ברחוב דרך מנחם בגין, אז קראו לזה דרך פתח תקווה, אני זוכר על הבית היה שלט, לשכת שירות בתי הסוהר, מי שרצה להיות סוהר היה מתגייס שם, שם היה בית יפהפה, הייתה הלשכה של חיים ויצמן, וכאמור הלשכה של דוד בן גוריון, בצד השני של רחוב קפלן, היכן שנמצא המחנה הצבאי, ושם יש עוד איזה 16 מבנים טמפלרים שהצבא משתמש בהם, אבל גם שומר עליהם. אני שירתתי באחד. יפה. ובן גוריון מבין את הרגישות של המקום הזה. אי אפשר לקרוא למקום הזה שרונה. ואז הוא בוחר בשם הקריה. מאיפה בא השם הקריה? מהמשפט בספר ישעיהו, עיר הצדק קריה נאמנה. כי אי אפשר היה לו למקם את קריית הממשלה בירושלים ב-1948, מה ירושלים נצורה. אז בחרו בשם הקריה מהמשפט הזה, לכן המקום הזה נקרא, כשאתם אומרים הקריה, תבינו מאיפה בא השם. וכאן יושבת ממשלת ישראל, פועלת בתחילת הדרך. עד דצמבר 1949 ישבה פה הממשלה. דצמבר 1949 מה קרה? באו"ם החליטו על בינאום ירושלים. ואז ממשלת ישראל ניצלה את ההזדמנות ואמרה, הנה זה הרגע, עוברים לירושלים לחזק את מעמד העיר, וקריית הממשלה עברה לירושלים. ופה בעצם נשארו משרדי ממשלה מחוזיים, לשכות של שרים שהיו באים בסופי שבוע לעבוד מאזור של תל אביב. והצבא מצטרף לפה ב-1955, כי משרד הביטחון, עד היום אין לשכת משרד הביטחון בירושלים. לשכת המשרד הביטחון בתל אביב, כי בתחילת הדרך ירושלים הייתה לצורך העניין מפורזת. כשאומרים לשכת שר הביטחון בתל אביב, לא אומר אף פעם לשכת שר הביטחון בירושלים, נכון? אז הצבא, משרד הביטחון ישב פה, הוא ריכז את כל המשרדים שלו שהיו מפוזרים ברחבי העיר לפה לקריה, ואז הצבא החליט לייעל את העבודה עם משרד הביטחון, אז העבירו חלק מהמפקדות של הצבא פה, ובעצם שנות ה-60, 70, 80, 90, יש פה משרדים של צבא ושל ממשלה, ופה היו הרחובות האלה, הרחובות כאלה צרים, עם גדרות, כולם מוקפי גדרות, ובחלק מהמבנים יש שומרים, אתה לא יכול להיכנס, בסדנה של הצבא פה, וכך זה היה. עיריית תל אביב מבינה שהשטח לא מוצא. היא הבינה את זה כבר בתחילת שנות ה-70, והיא כבר עשתה אז תוכנית להרוס פה את הכל. וכמו שאמרתי, זה לא יצא בסוף לפועל, כי היה לחץ ציבורי גדול מאוד, והבינו שצריך פה לעשות שימור, ואם עשינו מסע היסטורי שהתחלנו במחצית הראשונה של המאה ה-19, אז אנחנו מסיימים במאה ה-21, בשנות ה-2000, שהחליטו לעשות פה את השימור. תמונה האחרונה מראה פה 5 בתים שהיו פה על המדרכה, שהזיזו אותם, הרימו אותם והסיעו אותם, אנחנו נראה למטה עם המצגת תעבוד, הסיעו אותם 30 מטר כדי להרחיב את רחוב קפלן, כי הבינו שנפח התנועה פה יגדל, ולכן הוסיפו נתיב בכל מסלול, וכמובן שחזרו בשימור במעגל הזה לשם שרונה, הפעם זה בעברית, באנגלית ובערבית. אז זה מבחינת ההיסטוריה של המקום. אם אנחנו מדברים רגע על שימור בתוך מבנה, אז בואו נסתכל רגע, פה למעלה, זה לא שמי שצבא שכח לצבוע, אלא בבית הטמפלרי הם היו מקשטים את הבתים, והיה להם פה קישוטי קיר כאלה, ואז השאירו פה את הדברים האלה, גם למעלה בקומה השנייה אפשר לראות את זה. זה למשל גרם מדרגות מקורי, אפשר לראות פה את החלון שכבות הצבע, כל משרד שנכנס, במזלנו לא שבר את הבית, לא שבר מחיצות ולא עשה שום דבר, אלא רק תחזק, אז אפשר לראות פה את השכבות צבע שזה היה צבוע. הרצפה פה, היה להם מפעל מרצפות, הרצפה מצוירת רצפה מקורית, גם פה הרצפה מקורית. האדריכלות הטמפלרית, אתם שמים לב, המשקוף המעוגל הזה והכניסה שהיא חיצונית למבנה, היא לא מאמצע המבנה, אלא חיצונית למבנה, שהמרפסת מקרה מלמעלה. בקיצור, יש כמה אלמנטים גם של האדריכלות, אז זה בחלק של השימור. מה שאנחנו נעשה עכשיו, פשוט נשתובב, נעשה ככה סיבוב בחדרים האלה, אני בכל מקום ככה אתן איזה כמה... יעיר על כמה דברים, נעלה למעלה, נרד למטה, נסתובב בחוץ. אז כשאני אמרתי שתחילת הדרך שרונה הייתה מושבה חקלאית, יש לכם פה דוגמה, זה ציור בתוך אלבום ציורים שנתנו לקיסר וילהלם השני כשהוא הגיע לפה ב-1898.
רואים פה רחוב בתוך המושבה שרונה, מאוד נקייה, מאוד מסודרת, עם משק חקלאי לכל בית, וכך נראתה שרונה בתחילת הדרך, כשקונר שיק, האדריכל הגרמני שפעל הרבה פה בארץ ישראל, אומר, בעצם הם עוד היו חלוצים ראשונים לחקלאות המודרנית, לפני החלוצים היהודים. חקלאות מודרנית, בגלל שאמרתי לכם, מביאים מאירופה דברים שלא היו מוכרים פה בארץ ישראל, גם שיטות בחקלאות וגם מכונות חקלאיות, וכמובן, החלוצים היהודיים, זה העלייה הראשונה, 1882 ו-1871, אז הם גם היו עוד לפני היהודים. הם מתיישבים פה, אז תל אביב בכלל לא קיימת, אז מהנוף שפה מגבעת הכורכר אפשר היה לראות את יפו ממש, כן? ואת זה מצאו באחד הבתים את התנור בישול הזה, כן? שעל זה פה שמים את המיחם ופה את העצים שמחממים את המים, ואפשר לדמיין פה משפחה שיושבת פה על גבעות הכורכר האלה, אין פה נפש חיה, בונים פה בתים עם גגות רעפים אדומים, שותלים פה עצים כמבינים שמגיעים למדינה, לארץ חמה, אז העצים האלה ימזגו את האוויר, ושומעים פה רק את הרוח, לא את המכוניות ולא את הרעש הסביבתי ששומעים היום. וגם את זה מצאו באחד הבתים, מאמרות דברי הבית. מה שאימא לי אמרה, אני שומר יפה ומסודר בארוני, כמו שאימא שלי נהגה לעשות. אלה הגרמנים, יש להם רשימות עד לפירוט של כמה ביצים נתנה התרנגולת, וכמה חלב נתנה הפרה, וכמה פרות היו, ומתי מתו הפרות, ומתי נולדו העגלים, וכו' וכו' וכו', וכל זה שיתפו פעולה עם חוקרים ישראלים שחקרו את התקופה הזאת. היה להם גם עיתון, כן? היה פה הוואי חברתי, היה להם גם עיתון שקראו לו דה ורטה. והמשפט הזה בעצם מאוד מאפיין את הטמפלרים. הם אומרים, המקדש זה לא בניין שעשוי עץ או אבן, אלא הוא מצוי בתוך האדם. ואנחנו עם האל, שאנחנו, הגוף שלנו זה משכן האל, ואנחנו נבוא לפה, נביא את הגאולה, יחזור המשיח. לכן הם גם לא מקימים כנסיות בקולוניות שלהם, והכנסייה שישנה באלוני אבא, זה כנסייה של גרמנים שחזרו חזרה לנצרות האוונגליסטית, ואז הם הקימו שם כנסייה. אין להם כנסיות, יש להם בתי תפילה. אין פה, לא הייתה פה בשרונה כנסייה, לירושלים לא הייתה כנסייה, הם לא צריכים את הכנסייה, אנחנו פה בפנים, זה המקדש האמיתי. מרדכי בן יגאל הכהן היה אז ממקימי העיר תל אביב, וכשגירשו אותם במלחמת העולם הראשונה, הוא אומר, מגרשים את המשפחות מצרימה, הם היו שכנים טובים, אנחנו מצטערים. כאמור, יושבים במחנה המעצר הזה, הנה בדיוק בלה מראה שם את התמונה, יושבים במחנה המעצר הזה במצרים, במהלך כל מלחמת העולם הראשונה, וחוזרים לפה אחרי שהמלחמה מסתיימת, ואז משקמים את המושבה. אז אנחנו יכולים לראות פה בחלון הצוגה כמה מוצגים מתקופת השפע והשגשוג של המועצה המקומית שרונה. קודם כל זה הסמל של קבוצת הספורט. ויש פה תמונות מתחלפות שמראות פה את ההוואי ואת החיים הטובים שהיו פה. יש להם המנון, הם יושבים פה ושומעים קונצרטים, הם משחקים כדורת, הנה הם מסלול הכדורת. זאת התמונה של הקפה של גינטנר, אחד הבתים שנשארו עדיין פה בתוך המתחם. קבוצת אופניים, כולם ככה מתוקתקים עם המגבעות והעניבות וזה, לא כמו כמונו היום עם בגדי ספורט וקסדות. ועל השולחן שמו פה גם כמה תגיות של עיסוקים, כי כשהם חזרו לפה בגל השני, אחרי מלחמת העולם הראשונה, זה כבר לא היה על בסיס דתי, אלא יותר על בסיס קיומי. אנשים חיים פה, גרים פה, גירשו אותם, חוזרים, אומרים, נחיה בארץ ישראל, נקים פה יישוב גרמני גדול, מי יודע, אולי זאת תהיה מדינה גרמנית, אנחנו לא יודעים לאיפה זה יתפתח. הסרטון הזה, למשל, מדבר על סיפור שמספר לובה אליאב, שהיה ממנהיגי הציונות. הוא אמר, אני ילד קטן, הוא זוכר את עצמו כילד קטן, ההורים שלו באים לעשות עסקים עם הטמפלרים. מה הוא רואה? הוא רואה איזה גבעה חשופה, למעלה כמה בתים, עם גגות רעפים אדומים, הכל ירוק, נראה כמו גן עדן. הוא בא בחשש,
זה כמובן סרטון עם שחקנים, הוא בא בחשש, אבל הוא מספר את זה בכתבים שלו. וההורים לוקחים אותו, הוא בא בחשש, מי גר פה, איך יערכו אותם וזה. פתאום הוא רואה אנשים מאוד נחמדים, מארחים אותם יפה. הוא אומר בסוף להורים, תשמעו, כל פעם שאתם באים לעשות עסקים עם הטמפלרים, תיקחו אותי איתכם, יש פה אנשים נחמדים. למה שמו את זה פה? כדי להדגיש את ה-180 מעלות, את ההיפוך הזה של ההתייחסות שלהם ליישוב היהודי פה בארץ ישראל, ומה קורה כשהם מצטרפים לתנועה הנאצית, איך הם בעצם במו ידיהם חיסלו את גורלם, או קבעו את גורלם בארץ ישראל. התנועה הנאצית זה המשיח? מה? התנועה הנאצית זה המשיח שלהם? זה... ישבו פה 80 שנה, חיכו למשיח. זה קרה כי חלק מהם הצעירים הבינו שהם יחזקו את מעמדה של גרמניה, הם גם ראו בזה כאילו חטא שההורים בגדו במולדת ועזבו את גרמניה. היו כמה סיבות שבסופו של דבר הם הצטרפו, אבל לא כל הקהילה כולה. בואו ניכנס לחדר הבא. יש שם כמה תמונות רק שממחישות את מה שאני סיפרתי על הקטע של הצטרפות לתנועה הנאצית. אפשר לראות פה גם את הקריקטורה הזו שמראה פה את תוכנית בניין עיר של תל אביב הראשונה של אדריכל בשם גדס, ובקריקטורה בעצם הילד שואל את האבא מה זה הכתם הלבן, אז הוא אומר לו זה לא כתם שחור, זה הכתם של התקופה של הטמפלרים שהם מצטרפים לתנועה הנאצית. הבניין הזה שאנחנו עכשיו רואים פה, תכף בתמונה הראשונה, זה היה סוף המצגת, כן? התמונה הראשונה פה, הם בעצם בית הקהילה החדש שלהם, זה נמצא, כשאנחנו נצא, אנחנו נעבור ככה, אני אראה לכם בשני הבתים, זה בית הקהילה החדש, איזשהו טקס שהם עושים שם על יד הבית קהילה, זה אחר כך היה המועדון קצינים של הקהילה, הדבר הזה היה פה חדר אוכל קצינים, אז זה היה בעליית המבנה הזה. פה אנחנו כבר ראינו, זה חוזר על עצמו, אז בואו נראה. יש פה מי שרוצה, יכול לקחת חוברת ככה, שמספרת פה על ההיסטוריה של המקום, חלק מהמילים. טוב, אתם רואים, עלינו קומה, הקירות כבר נראים אחרת. בעצם זו תקופת המנדט האנגלי, בקריקטורה הרצל עולה, היטלר יורד, ובעצם אמרתי, האנגלים יושבים פה, המשטרה הבריטית, וכמשטרה בריטית היא משמשת כיעד למתקפה של המחתרות. זה מתחיל בהתקפה של האצ"ל ב-1945, מפגיזים פה את המחנה, את המשטרה הבריטית, ההפגזה לא גורמת לנזק גדול. תחילת 1946 ההגנה מארגנת ליל משטרות. מחליטים לתקוף 4 משטרות בשרונה, כפר ויתקין, שפרעם וג'נין. המתקפה פה התחילה טיפה מאוחר. מפקד המתקפה היה דני מאס, אותו דני מאס שנהרג אחר כך בשיירת הל"ה, והאנגלים מקבלים פה התראה שהולכת להיות פה מתקפה מהמשטרות האחרות, מצליחים להתארגן, מצליחים להדוף את ההתקפה של ההגנה, נהרגים 4 לוחמים. אריה קסלמן, אמירם בלינקוב, שרגא אריה, ידידיה אהרון,
על שם נקרא פה הרחוב רחוב הארבעה, על שם אותם 4 בחורים האלה. וגם הלח"י, המחתרת של הלח"י גם כן פעלה פה. פעם אחת הם העמידו מכונית עם חומרי נפץ ליד אחד השערים, התפוצצה, נהרגו כמה חיילים אנגלים. פעם שנייה מצליחים להחדיר לפה מכונית דואר עם חומרי נפץ, והש"ג האנגלי לא בדק, העמידו את זה ליד מפקדת הקשר שהייתה איפה ששער ויקטור בצד הצפון-מזרחי, ומפקדת הקשר נהרסה. אבל בסופו של דבר, כמו שאמרתי, האנגלים אחרי החלטת החלוקה באו"ם עוזבים, ונכנסת לפה הגנה. הנה תסתכלו פה גם כן, יש פה שרידים של הציורי קיר פה למעלה בתקרה. האנגלים עוזבים, ההגנה נכנסת. ההגנה נכנסת, דבר ראשון, שמים מזוזות על המשקופים בכניסה, כי גרו פה נוצרים, עכשיו נכנסים לפה יהודים. שמים מזוזות, אנחנו רואים את המזוזות, כאן רואים בתמונה את רוקח, את ישראל רוקח, מקבל את השטח מידי האנגלים, ונכנסים לפה כוחות ההגנה. אמרתי לכם, קם פה המטה, המערך הטכני של חיל האוויר, והתמונות האלה מספרות את הסיפור, כי כשאנגליה עוזבת, היא לקחה את הציוד הצבאי איתה, חלק היא השאירה. בקיר, בתל נוף, היו 20 מטוסי אוסטר ישנים, והאנגלים החליטו להוציא מכרז. ועדיין עוד אין ממשלת ישראל, זה היה בתחילת 1948, אבל הגופים המיישבים השתתפו במכרז, הצליחו לשים יד על המטוסים האלה, ובבלגן הגדול שהיה פה לפני קום המדינה, באחת הלילות פרקו את המטוסים, העבירו את החלקים למרתפים של היקב שאליו אנחנו נלך, שם הקימו בתי מלאכה, גייסו אנשי מקצוע, שיפצו את החלקים, הצליחו להרכיב 15 מטוסי פרימוס שהשתתפו במלחמת העצמאות. מבחינת חיל האוויר, זה ראשית המערך הטכני של חיל האוויר, וכשפה עשו את הפיתוח, אפילו הייתה מחשבה אולי לעשות איזשהו מוזיאון בהקשר הזה על ידי חיל האוויר, וזה לא יצא בסופו של דבר לפועל. כמובן שקיבל פה מקום הרס"ר ויקטור, שהיה מאוד מזוהה עם הקטע של התקופה שהצבא היה פה, וכל מיני מזכרות מהתקופה של צה"ל, כשצה"ל היה פה, וזה הקשר בין ההגנה לצה"ל והרצף שקשור לנושא הצבאי. גם פה למעלה ישנם שרידי צבע של איך שהחדר הזה היה מקושט. ואם אנחנו מדברים על ממשלת ישראל, אז פה במקום הזה עשו שחזור של לשכת הנשיא, הלשכה הצנועה. יש פה כמה מסמכים מאותה תקופה. כשהוא נכנס לפה אמרו, הודיעו לעובדים פה, תצאו לקבל את פניו, וכאמור לשכת ראש הממשלה, לשכת הנשיא הייתה בבית שלא קיים היום, והלשכה של ראש הממשלה בצד השני של המחנה הצבאי. כשהממשלה עוברת לירושלים, אז הבית הזה הפך להיות ספריית בית ראש הממשלה, יש פה תמונה מאותה תקופה, וראשית ארכיון המדינה. ראשית ארכיון המדינה, כשהמדינה קטנה זה ארכיון קטן, אבל פה במגרות שהן לא נפתחות, אבל אפשר לראות בולי דואר עברי, כי המדפיס הממשלתי היה במרתפים של היקב, וגם המטבעה של בנק ישראל, אז שמו פה גם כמה מטבעות. והנה הבית הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, כך הוא נראה ב-1949. עוד סיפור מעניין על הבית הזה, על כל בית יש ככה סיפורים, היסטוריה, יש על כל בית גם שלט שמספר בקצרה, בכמה משפטים על ההיסטוריה שלו. עוד סיפור מעניין על הבית הזה, באחת ההדרכות הראשונות הגיעה לפה איזו אישה מבוגרת מאוד, אומרת לי, אני הייתי המזכירה של שמיר. שמיר היה במוסד, אני עבדתי פה, אנחנו שנינו היינו פה, וזה שושו הכל וזה. אבל הסיפור היה שבאמת תקופה מסוימת ישב פה המוסד, כי המשרדים של המוסד היו בקצה הדרום-מזרחי של שרונה, והיה האירוע של חרושצ'וב דיבר בגנות הפשעים של משטר סטלין. קראו למבצע מבצע בלזם. העיתונאי ויקטור גרייבסקי, שהיה עיתונאי פולני והיה בפולין, הצליח לקבל
המזכירה שם של פוליט בירו, משהו, את הטקסט של אותו נאום, בדיוק, טקסט של אותו נאום, זה היה ב-56, את הטקסט של אותו נאום, הביאו את זה פה לבית הזה, פה תרגמו לעברית, והבינו את המשמעות של הנאום הזה, הביאו את זה לבן גוריון, אמר, שלחו את זה מיד לארצות הברית, ל-CIA, ואז המוסד, בראשית דרכו, העלה מאוד את קרנו של המוסד בתור אחד שעשה את אחד המבצעים, שזה היה אז להשיג את אותו נאום, אז התרגום היה פה בבניין הזה. זהו, יש פה תמונות שמראות את פעילות ראשי ממשלות ישראל לדורותיהם, ככה בתקופה שהיו בקריה, וגם המשפט הזה של המברק, הנה אפילו יש לי את זה פה, ככה אני מחזיק תמיד איזה כמה כאלה, איך אמר, ככה זה יצא, אל המטה הכללי, החטיבות והשירותים, מקום מושב הממשלה נקרא מכאן ואילך הקריה, השם שרון הנמחק, שינוי השם אינו צריך להופיע בעיתונות, אבל יש לנהוג בו הלכה למעשה. אגב, לשכת ראש הממשלה, שתבינו איך נראה הבניין, אז זה מה שנקרא בשלב של לפני שהפכו את זה לבניין שכיום הוא מוזיאון, בניין מאוד מפואר, מאוד מפואר. בצד של הצבא? בצד של הצבא, וכשדיברתי על הנושא של היחס עם היהודים, אז היה פה למשל בית מרקחת גרמני, אבל הרוקח היה יהודי, יצחק ממלוק, והנכד שלו עד לא מזמן עוד היה בחיים, אז ראינו אותו פה באיזושהי פגישה, גם היה פה רופא יהודי בקהילה הגרמנית. בתקופה הטובה... הפעם האחרונה שהיה רוקח יהודי. גם כן יכול להיות, כן. הבנתי את הקטע. לא, הבת שלנו. זהו, בואו אנחנו נרד למטה, אם אין שאלות, אנחנו יורדים למטה. בואו. היה עכשיו 7. אנחנו נמצאים בקומת השימור. קודם כל שימו לב לאלמנט האדריכלי. הטמפלרים בנו מרתפים. לא היו צריכים לאחסן מזון, אז הם יחסנו מזון במרתף, אבל כדי שהמרתף גם יתאוורר וגם יהיה אור, הוא בנוי חציו מעל פני השטח. ואת זה מצאו באחד הבתים, את התנור כביסה הזה, מה שלנו יש היום מכונת כביסה, אז היו מכניסים לפה את העצים, והיו ממלאים את העוד הזה במים, מכניסים לפה את הכביסה המלוכלכת, מרתיחים את המים. לא היה פרסיל, כן, פרסיל זה חברה גרמנית, זה ההקשר, ואז עומדים פה ובוחשים ככה, ובסוף לוקחים עם המלקחיים את הכביסה מבפנים, ובאים לקרש, ויום שלם עושים יום כביסה, בטח כולנו זוכרים, היה פעם יום כביסה, היום יש מכונה, מייבש, אין זמן לשום דבר, אבל כך זה היה אז בתקופה הזו, עם זה ככה הרבנו את זה, וזה התקופה של זה, אז זה קומת השימור, בואו ניכנס לפה. אז אנחנו בקומת השימור, וכך כשממשלת ישראל מגיעה, היא מוצאת את השטח. זה צפון הקריה, דרום הקריה, אמרנו רחוב כריסטוף הופמן, היום רחוב דוד אלעזר, ובתקופה שהיה פה הצבא בהתחלה, קראו לזה רחוב א', אבל זה דרך הים או רחוב קפלן, היו פה קרוב ל-90 בתים, אנחנו נמצאים פה, וממשלת ישראל עושה תוכנית איך למקם פה את קריית הממשלה. אז אמרנו, הלשכה של דוד בן-גוריון בצד השני, על הבניין יש שלט, כאן מתקיימות ישיבות מועצת המדינה הזמנית, ודוד בן-גוריון היה איש חזון, אז הוא כבר אז אמר, פה רואים איזשהו צילום אוויר, אבל אז הוא אמר כבר אז, הבית שלי צריך להישמר כמו שהוא ולהיות מוזיאון. כבר אז בן-גוריון חשב על הדבר הזה. וכאמור, התוכנית הזאת, ככה כמו שהיא לא בוצעה בתל אביב ב-1978, אמרתי לכם, מבינה שצריכים פה לנצל את השטח בצורה מיטבית. ואז העירייה מארגנת תחרות אדריכלים. האדריכל שזכה בתוכנית קראו לו קלמן קץ, תראו איזו תוכנית יפה הוא עשה, אבל שמתם לב, בניגוד למה שראינו קודם, כל הגגות האדומים נעלמו. מה זאת אומרת? הוא אמר, אין לזה שום ערך. הוא לא הבין את השימור, הוא לא מבין מה זה ערכים של שימור. ששימור הוא מחבר אותנו למקום, ששימור זה המורשת שלנו. כמו שלכל אחד מאיתנו יש מזכרות מהמשפחה, מהדורות הקודמים, כל זה לא הבינו אז. ואז זאת התוכנית שהוא עשה, יש פה גם איזשהו מודל. ואז למזלנו,
מועצה לשימור אתרים עוד לא הייתה קיימת, היא קמה רק ב-1984 מהחברה להגנת הטבע. כל כך מאוחר? כן, אבל המועצה לארץ ישראל יפה הייתה קיימת, הם עשו פה סקר מבנים, וכמו שאמרתי, שנות ה-90 היה המאבק הציבורי, גם של הגופים הרשמיים האלה, כמו המועצה לשימור אתרים בארץ ישראל יפה וכו', וגם אנשים פרטיים, כדי להעלות על מודעות הציבור, ושהציבור ילחץ על הגורמים, שזה היה מינהל מקרקעי ישראל ועיריית תל אביב, לא להרוס פה את השטח ולעשות פה שינוי. אז היו פה כל מיני תוכניות אלטרנטיביות, אתם רואים למשל תוכנית כזו, או את התוכנית הזו, כך להשאיר פה חץ למבנים וכך לתכנן. היו גם כרזות למיניהן, למשל שרונה אפשר גם אחרת. מה זה אחרת? זכרו את גימנסיה הרצליה, שהיום מסתרים שעושים אותה, אז אפשר גם אחרת. הנה פה כאלה כינוסים לציבור ומסבירים פה וכו'. וזה כאמור הצליח, רון חולדאי כבר היה ראש עיר בתקופה הזו בסוף שנות ה-90, ובעצם מה שעשו זה לא בוצע, ומה שהיום קיים פה, יש פה היום 36 בתים. 36 בתים, היו פה הרבה, היו פה 80 ומשהו. אז במסגרת הפשרה עם המשקיעים, היזמים, אז השאירו 36 בתים. אנחנו נמצאים פה, זה קריית הממשלה, לכאן העבירו את המשרדים הממשלתיים. ליד זה יש את הבניין של עזריאלי, הבניין המסובב הזה. כל קומה מסובבת בחצי מעלה, לכן הוא נראה ככה. ופה בונים עוד בית מלון אחד, עוד איזה רב קומות בית מלון. ואלה מגדלי המגורים של גינדי, ופה שרונה מרקט, ופה הייתה רשות השידור. גם שם היו כמה מבנים טמפריים ושומרים עליהם, אז שם כל המנופים שאנחנו רואים, זה פה של רשות השידור. דיברנו על 5 מבנים שהעתיקו, 5 מבנים, אז הנה 5 המבנים שהעתיקו, כך לקחו אותם הצידה. רואים את זה פה בתצלום האוויר מ-2005. קודם כל רואים כמה מבנים היו פה, הרבה יותר ממה יש לנו היום כיום בשטח, גם הרבה יותר עצים. אמרתי, הטמפלרים מבינים שכדי שלא יהיה חם, כדאי למזג לשתול עצים, לא מה שעושים היום עם הוושינגטוניות האלה בסרטוטים וזה, יש פה הרבה יותר עצים. אז הנה 5 מבנים, 1, 2, 3 הזיזו לפה. בית הקהילה הראשון שנבנה 2 אחרי שהם הגיעו לפה ב-1873, הוא זז לפה, וזה בית הקהילה החדש, התמונה שראינו במצגת עם הילדים, הוא זז למשטח הזה. אז הנה בבית הקהילה, כל בית כזה שהוא בנוי בעצם מאבני קורקע, עם טיח מכסה, אז צריך לעשות לו איזשהם הכנות להעתקה. אז כשבאו לעשות הכנות להעתקה לבית הזה, וכך הוא נראה, את לוח הספרות שהיה שמו פה. ובעליית הגג, אמרתי לכם, המשרדים באו לעבוד, האנשים שבאו למשרדים באו לעבוד, אז הם לא עשו כלום, אבל אז פתחו פה, עלו לעליית הגג, פתחו את הארגז, מצאו את המנגנון של השעון הזה מ-1877, חברה גרמנית בשם פרוד שיצרה אותו, והיום סיפקה שעון דיגיטלי לבניין. מה שלא מקורי פה זה הפעמונים האלה, כי הסיפור אומר שהם במסגרת האוספים הארכיאולוגיים של משה דיין, גם הם נעלמו מפה. האוצרת שמה פה בצוגה כאן כמה מוצגים שהיא קראה להם הארכיאולוגיה מודרנית. למעלה זה קצוות של גדרות שהקיפו את הבתים של הטמפלרים. באמצע האישונים האלה, כן, אז הסיפור היפה על האישונים האלה, זה, איך קוראים להם? ביידיש קוראים להם מנשלח, אז אחד כתב עליהם סיפור. מנשלח הם אנשים לכל דבר, יש נקבה ויש זכר. אתם אולי אינכם מאמינים, למנשלח יש 2 מינים. האישון אשר ממעל, אולי חבר, אולי הבעל. אולי, אבל בעצם זו עובדה, המנשלח הזה היה חבר בגדוד העבודה. כעת על המשמר זו הגברת, עד לשעת חלוף משמרת. ויש המספרים כי אז ביפו הגברים היו עובדים, ולכל גברת היה מאהב. בחשאי היה אליה מתגנב. את התריסים היו סוגרים, ואז כולם היו יודעים. בערב הבעל מהעבודה ביפו שב, התריסים פותח, על המשמר ניצב, והמאהב שבחוץ עורב יודע שזה לא הזמן להתגנב. למה? כי למנשלח האלה, יש כאלה שהם היו גם דו צדדיים, שביום זה למעלה, זה תופס את התריס, בערב שאתה מוריד, אז זה הסיפור של המנשלח. כאן במצגת אפשר לראות
איך מזיזים את הבתים, איך עושים את זה, בדיוק רואים פה, כמה מילים. חיזוק המבנים נעשה גם מבפנים וגם מבחוץ עם קורות פלדה. את המרתף ניסרו, יצקו פה רצפת בטון בעובי של 40 סנטימטר, מתחתיה הכניסו מסילות עם ג'קים. הנה אנחנו רואים פה את הבית זז ליסודות החדשים. פשוט מתחת לרצפת הבטון חפרו, הנה בית הקהילה הזה שראינו, הוא זז בפינה למקום הזה, הרצועה הזאת שהתפנתה. אז פה על המסילות הכניסו ג'קים מאוד חזקים עם גלגלים. כל מה שנשאר לעשות זה פשוט ללחוץ על הכפתורים, והג'קים הרימו את הרצפה עם הבית אליה ונסעו על המסילות למיקום החדש. עשתה את זה חברה הולנדית שקראו לה ממוט. זה לקח שנה וחצי, כל החנות מסביב, הבית נעשה כמה סנטימטרים ביום, זאת אומרת, הם עברו יחסית די מהר. רק להזיז את הבתים, את 5 הבתים, עלה 26 מיליון שקל. אז כל הפיתוח פה בעצם איך נעשה, כל השימור, חילקו את השטח לשתיים, 2 קבוצות משקיעים, לא זוכר את השמות כרגע, זכו במכרז, הם שילמו עשרות מיליונים, חכרו את השטח ל-99 שנה. בכסף עשו את הפיתוח, והמשקיעים הם אלה שבשכירות משנה מזכירים את הבתים לשימושי משנה. אז בהתחלה זה היו מסעדות וחנויות, חנויות זה לא כל כך הלך, גם המסעדות לא כל כך הלך, היום נכנס לפה הייטק קצת וזה, והם מחפשים כל הזמן מה לעשות כדי למקסם את הרווחים שלהם. יתר התמונות מראים פה בעצם את כל הנושא של עבודת השימור, הרעפי מרסיי שלמעלה בגגות, והחומרים המיוחדים שמשתמשים גם, אפשר לראות פה בתמונות, כדי לקחת את הבתים האלה שבעצם היו מתים ליפול, ולתחזק אותם ולשמר אותם ולהביא אותם כך למצב כזה שהציבור יוכל ליהנות בהם עוד שנים רבות. את זה מצאו באחד הבתים, זה לא ידעו מה זה, אז התברר, הם תראים, הם מייעלים כל דבר. אז במקום שהתרנגולת תדגור על הביצים, הם בנו אינקובטור. זה לא יוצא ביצה קשה? יוצאים אפרוחים! התרנגולת הייתה מסולבת, יוצא שניצלים. כמה מפעילים האדריכליים, אז הנה, אגב, אמרתי לכם, מפעל מרצפות, אז יש מרצפות חוץ, המחוספסות והחלקות מרצפות בפנים ורעפי מרסיי, והגלילים האלה בבנייה הקלה וגם לצורך חיבור, הם היו לוקחים את הגלילי חרס האלה ובתוך הבתים, בקירות הפנימיים וחלק בקירות החיצוניים, היו מרכיבים את זה. בואו ניכנס פה לחדר האחרון, נעשה איזשהו סיכום קצר. אני תמיד אומר שבשרונה תמצית ההיסטוריה של מדינת ישראל, או כמה שנים, 100 שנים קודם, לפני הקמת המדינה, התמצית זה בשרונה. אז זה מצגת עם כמה תמונות שמספרות בעצם את מה שעברנו וחווינו באמת במוזיאון. אנחנו מתחילים להגיד עכשיו 1947, אמרנו כוחות ההגנה נכנסים, מחנה יהושע, היום מחנה יהושע נמצא ליד ניצנים, השלט של מחנה יהושע נמצא ליד ניצנים. אחרי זה ממשלת ישראל, 1948, הכל שחקנים כמובן. כל הנושא של השימור, הנה הבית שנוסע. וההתחלה הייתה בשממה. מגיעים כמה חלוצים גרמנים, טמפלרים, וכך לאט לאט הם מפתחים את המקום. תשימו לב, בתקופה השנייה כבר גם בתמונות מראים שזה מושבה משגשגת, הם כבר בעלי קרקעות, בעלי מעמד.
זהו, זה הסיכום של מה שראינו, אנחנו יוצאים עכשיו קצת לסיבוב בחוץ. אתה ראשון? טוב, בואו נלך מפה. שנייה, לא, רגע. רגע, עוד שנייה. אם אתם זוכרים, נדמה לי ארז ברטמן הזכיר ראשי תיבות דמקה. כן. ביישוב, נכון? כן. אמר דרך, מים, קהילה, הגנה. קהילת מים, פה הייתה אחת הבארות, בארות שפעלה עם שבשבת רוח, שסיפקה מים פה מה? דמקה, את זוכרת מה זה דמקה, ראשי תיבות? לא. דרך, היא לא צילמה את זה. קהילה, הגנה. נכון. זה האלמנטים, הארבע האלמנטים הבסיסיים שצריך כדי להקים יישוב. קרקע. אתה לא היית חשבת את זה? אז הנה המים זה כאן, בדמקה, כאן הייתה אחת הבארות, אנחנו נראה עוד באר אחת כשאנחנו נהיה ליד היקבים, יש עוד באר אחת במתחם הזה איפה שהייתה רשות השידור. מה? כי הבניינים היו בניינים מפוארים. מה, למשפחה אחת בניין כזה? כן. כפר שלם באוקראינה חי. בית כזה. כפר שלם באוקראינה מת. אבל הבניין הזה שראינו זה בניין, זה בית הקהילה החדש, כן? הבית הקהילה השני זה בניין שהוזז, הוא היה יותר צפונה, הרימו, הזיזו, היה מועדון קציני. ובעצם כשאתם מסתובבים פה אתם יכולים לראות על כל בית יש שלט קטן עם תמונה של הבית בעבר, עם כמה מ-2-3 משפטים שמסביר מה הבניין הזה שימש בעברו. זוכרים את בית המרקחת? כאן הוא היה. הרסו. הצטערו, בית המרקחת, התמונה שהראיתי, בית המרקחת כאן. לא נשאר ממנו כלום? זהו, מה עושים כל הבתים שהיו על כל שבוע? עוד אלמנטים טמפלרים, למשל שנת הקמת הבית או איזשהו משפט מהברית הישנה, אלה דברים שאפשר לראות בחלק מהבתים. זה היה ככה במקור? כן. על כל בית כתוב? זו המושבה הגרמנית בחיפה, אתה רואה את זה, על כל בית.
בית הבד. טוב, כאן בעצם היה בית בד. אז את סיפור בית הבד תספר המצגת, יהיה יותר קל לי. נסגור את הדלת. מי בחוץ? שלום, שמי תומר, ואני רוצה לספר לכם את הסיפור של החדר שאתם נמצאים בו עכשיו. סיפור שמתחיל לפני יותר מ100 שנה. אלה הטמפלרים, חברי אגודה נוצרית מגרמניה שמחליטים להתיישב בארץ הקודש במחצית השנייה של המאה ה-19. לפי אמונתם, טיפוח ארץ הקודש והכשרתה להתיישבות יחישו את הגאולה ויקרבו את ביאת המשיח. יחד איתם מביאים הטמפלרים את בשורת הטכנולוגיה המודרנית לארץ ישראל. מחרשות ברזל, מכונות תעשייה ושלל חידושים משוכללים הגיעו ארצה מאירופה ותרמו לתנאים המקומיים ואפילו אומצו על ידי היישוב העברי בארץ ישראל. כריסטיאן פלוגפלדר, בן לאחת המשפחות הטמפלריות שהקימו את שרונה, מחליט להתחיל יוזמה מסחרית משלו. הוא מפנה מבנה קטן במשק המשפחתי, הוא מקים בו בית בד. זה לא סתם בית בד, זה בית הבד המשוכלל ביותר בארץ ישראל. מיד אחרי הקמת בית הבד כבר בסיום. אנשים מיפו ועד רמלה באים לראות את הפלא, לקנות שמן זית וגם להפיק לעצמם שמן מהזיתים שברשותם. אבל, כמו בכל הסיפורים, דווקא כשהכל טוב, מתחילות הצרות. על רקע שתי מלחמות העולם, פלוגפלדר הולך ומזדקן. הוא נאלץ לעזוב את שרונה כדי לקבל טיפול רפואי ומשאיר את בית הבד מאחור. הבריטים הבריטים שבינתיים כבשו את ארץ ישראל מכריזים על הטמפלרים שנותרו בארץ כנתיני אויב ומגרשים אותם לאוסטרליה. רכושם של הטמפלרים שנותר מאחור מוחרם ונמצא למחירה. גם בית הבד נמצא למחירה, אבל משום מה אף אחד לא קונה אותו. אז מה עושים הבריטים? הם נועלים את הדלת. ונגמר הסיפור. כמעט. השנים חולפות. הבריטים עוזבים. בשרונה קם מחנה יהושע. בית הבד ומכונותיו נשכחו. עד שאחרי 20 שנה של תרדמת, מישהו סוף סוף דופק על דלת בית הבד. מי? הרס"ר. והמקום הזה מוצא חן בעיניו. לעבודה! נולדת מפקד הרס"ר וחוליית תימתח להקשב. הקשב! בית הבד עובר מדור לדור בין הרס"רים וקציני הבסיס שהחליטו לשמור עליו בשבע עיניים. בשלב מסוים הוא אפילו הופך להיות כנ"ל בעבבבת, שזה כיתה ללימודי מכונאות לנוער במצוקה על בסיס בית בד טמפלרי. אבל מעל ראשו של בית הבד מרחפת סכנה. יש שרוצים להרוס אותו ואת שאר המבנים של שרונה להקים במקומם מגדלי מקורים ומשרדים. המועצה לשימור אתרים, יחד איתנו, הובילה מאבק ציבורי לטובת הצלת בית הבד. במשך שנים בית הבד ומכונותיו עומדים כסמל לכך שיש ערך בשימור שרונה, משבצת ייחודית ברצף ההיסטורי של היישוב בארץ ישראל. לאחר מאבק ממושך נוצרה לבסוף תוכנית שתכלול את שימורם של 36 מבנים טמפלרים בשרונה, ביניהם גם בית הבד. החלק הזה של מתחם שרונה חוזר לידי הציבור. חופשי! וואו, לא רע.
פה שמן? אני אסביר. שם יש מנוע אחד שמסובב את כל המכונות האלה דרך ציר מרכזי. תוך כדי הפעולה של המכונה שפכו זיתים אל תוך המגרסה והיא סדקה אותם כמו בן אדם שדופק זיתים דפוקים עם פטיש. עכשיו את הזיתים הדפוקים היו מעבירים למפרחה או אבן הרחיים שהייתה מסתובבת ומועכת אותם לעיסה. משם עברה העיסה למכבש ההידראולי. המכבש סחט את העיסה והוציא ממנו נוזל מעורב של שמן ומים שנקרא מוהל. העיסה היבשה שנשארה בצד נקראת גפת. שם מאחור בתנור חיממו את הגפת כדי למצות ממנה עוד מוהל. ואת המוהל הכניסו אל המפרדה. המפרדה שהסתובבה במהירות גבוהה והפרידה את הנוזל למים ולשמן זית. כאן חברים נגמר הסיפור שלנו. ברוכים הבאים לבית הבד המודרני הראשון בארץ ישראל. כך שהרבעה זה היה בלבד חצי אוטומטי, זאת אומרת, היו פה כמה אנשים, ליד כל תחנה מאוד בלגן שהיה צריך לעשות. בואו נמשיך. עוד אלמנט של שינוי בולט פה במתחם זאת האנטנה הזו. בשנות ה-2000, כשהייתה אולימפיאדה בבייג'ין, רצו להשמיד אותה ולקחת את הגרוטאות ברזל. אז מישהו נזכר שהיה לה תפקיד מאוד חשוב. הבניין הזה הוא לא בניין טמפלי, אתם רואים, אין לו גג גרפים אדום, בנו אותו בשנות ה-40. ישבה פה יחידה שנקראת תח"ל, תחנות חוץ לארץ. הראשונים שהיו ביחידה היו הגידונים, אותם החוטאים שהיו בספינות המעפילים. והאנטנה הזו בעצם שימשה את משרד החוץ בראשית דרכו קו נטוי המוסד אבל יצא ממשרד החוץ. הייתה ממוקמת למטה בדרך פתח תקווה. זאת אנטנה טלסקופית, אני אפילו לא ידעתי את השושו בעניין הזה, היו מרימים את החלק הטלסקופי, פורסים את הכבלים למבנה והיו קולטים תשדורות מנציגויות בחו"ל. לא היו משדרים, אבל היו קולטים תשדרות. אז זאת אנטנה תתחה, יש פה גם שלט שמספר בקצרה את הסיפור הזה. מצאו גורם מממן, חברת מר תקשורת, משהו כזה, שנמנע את השימור שלה והעבירו אותו לכאן. אז זאת אנטנת התח"ל במתחם. בואו נמשיך. שימו לב לציורים פה. אז לאלה מכם שלא מכירים כמה מילים על הסביבה, מגדלי משרדים, מילניום, פלטיניום, מגדלי מגורים שבונים באזור שהייתה רשות השידור, מגדלי מגורים של גינדי, השרונה מרקט, המגדל משרדים הזה של אנסוליאלי, אמרת אותו בכל קומה, מסובבת בחצי מעלה, לכן זה נראה ככה מסתובב, וזה יהיה בית מלון. ואנחנו נמצאים בחזית היקב הגדול, יקב קואופרטיבי, שהקימו הטמפלרים בסוף המאה ה-19, בנוי מאבני כורכר, שפצבו אותם מלמטה, בעצם ייצרו שני מרתפים כדי לאחסן את חביות היין, ולמעלה שני עולמות ייצור. וכאן הביאו את חלקי המטוסים שדיברתי וסיפרתי במוזיאון, שקיבצו אותם והעבירו אותם מכאן, תחשבו, הכל פה חולות, העבירו אותם מכאן לשדה דוב, והרכיבו את אותם 15 מטוסי פרימוס, אז בתי המלאכה היו כאן. לאחר מכן זה שימש
את משרד הביטחון כמחסנים של הוצאת ספרים מערכות. אני כתל אביבי, זוכר את עצמי בא לפה, קונה פה ספרים בזול, וכל מה שהיו שולחים אותנו, כבר היה פה לקנות פה ספרים. הנה הכתובת המקורית שהייתה פה, דויטשה ויינבאום גנוסנשאפט, אתם רואים בגרמנית, באנגלית ובערבית, עבר שימור. עכשיו, היקב הזה כאמור היה יקב קואופרטיבי, מעבר לזה שאנשים, היום האסלאם גם חלק יקבים פרטיים, חלק מהקורמים פרשו והקימו יקב נוסף. הנה עוד יקב. זה היקב השני, יקב קטן יותר, בנוי באותה צורה, גם כן כולם יצור למעלה ושני מרתפים למטה. הטמפלרים מהר מאוד מבינים שזה לא כלכלי, כי מי משתמש בתוצרת? אנחנו היהודים לא שותים, הערבים לא שותים, הם עצמם, הטמפלרים מוכרים קצת לאנגלים, גם מייצאים לחו"ל. אז הם מחליטים לאחד את הפעילות של היקבים. נוצרת להם בעיה, מה קורה אם המחסנים פה למטה מתמלאים חביות, הם רוצים להעביר חבית מיקב ליקב, אין מלגזות ואמצעי שינוע כמו היום. הם צריכים איכשהו בצד האחורי לגלגל, בחולות, החבית תישבר, היין מתקלקל. אז הם מהר מאוד מוצאים את הפתרון, הם חופרים מנהרה שמחברת את שני היקבים, ולמנהרה אנחנו עכשיו נכנסים. היו אז פלסטינאים? פלסטינאים? מי חפר? הם בעצמם עם האצבעות. היקב הזה היום למטה במרתפים זה מוזיאון הוויסקי. אתם יכולים לראות פה בחלום את בקבוקי הוויסקי, יש פה בקבוקים גם בעשרות אלפי שקלים. פה בערב תוסס, מפוצץ, צריך להזמין מקום מראש, זה מוזיאון הוויסקי. ואנחנו ניכנס לפה. בסדר? שאני אבוא להתחלה. תראו כמה זה צר ברוחב של החבית. הרעש שאנחנו שומעים זה ונטה. מכניסה אוויר למנהרה, לא בתקופת הטמפלרים. כ-70 מטר אורכה, ראיתם את העומק מתחת לפני השטח. הרוחב זה חבית פלוס. אז החדר הזה, אני קורא לו כיכר חביות היין. או בעצם זה סובה, כי כשיורד מישהו מהצד השני ואין את המכשירי קשר ואי אפשר לתאם, אז מישהו צריך להמתין כדי שאחד יוכל לעבור. אנחנו יוצאים דרך היקב השני, וההיסטוריה שלו היא כזו. קודם כל, הוא שימש, אחרי שהוא היה יקב, הוא שימש בית דפוס גרמני. כשהטמפלרים עוזבים, דפוס רקורד זה היה השם, כשהטמפלרים עוזבים, אז נכנס לפה המדפיס הממשלתי והמטבעה של בנק ישראל. אז יש פה שני מרתפים, במרתף לא זה שיהיה מולנו, אלא יש דלת ומרתף נוסף, אז שם ישנו חדר עם דלת של כספת, והחזיקו שם את המטבעות, את ניירות הערך שהדפיסו. לאחר מכן הגופים עברו לירושלים והתיישב פה המוסד. אז הבניין הזה של היקב שדרכו אנחנו יוצאים ועוד כמה מבנים מסביבו שלא נשארו היה מוקפים בגדר עם יוטה שימש את מפקדת המוסד. והיום יש פה את מסעדת קלארו של השף רן שמואלי. אז יש פה גם כן מסעדה למעלה. עכשיו אנחנו מסיימים צהריים. אפשר, ואולמות אירועים, ויש פה אולם אירועים למטה במרתף, אז הם עושים פה אירועים, אז בואו נצא מפה.
שם החזיקו את המטבעות וניירות הערך. עולם אירועים. הכתובת המקורית שהייתה פה, גרפיש אינסטנט רקורד, ואנחנו נלך לתחנה האחרונה שלנו, לבאר אנטיליה. מה בוער? למה האחרונה? הלכת ליהנות, אז כמו שאמרתי, הייתה באר אחד במרכז המושבה עם השבשבת רוח, פה הייתה באר עם מנוע מימי שבעצם הפעיל את השרשרת, והקופסאות בזמן הסיבוב היו מתמלות מים, שופכות את המים לתוך תעלה, והתעלה מילאה מיכל. לטמפלרים הייתה פה צנרת שחילקה את המים בגרביטציה, זאת אומרת היו מים זורמים בבתים, לא עם באר עם חבל ודלי. כמובן שבאר אנטיליה בתקופות קדומות עם בעל חיים, עם גלגל שהופך תנועה אופקית לתנועה אנכית, ואז היו עם חבל ודלי. זה לא היה כאן, היום הייתה באר משוכללת. יש באר נוספת ליקב הגדול גם כן, אבל שם זה רק רצפת זכוכית שמכסה את הבאר, ועוד באר אחד בתוך המתחם של רשות השידור. בזה תם סיפורנו. שאלות? לא רוצים ללכת. נהנתם? זהו, חבר'ה, תמצית ההיסטוריה מלפני קום המדינה עד ימינו. יפה מאוד, תודה. יפה מאוד. תודה.